רגע חביבי, איך הכל החל? מה, עם רז ועדי? עוד חודש רז אמר שהוא מסיע לנסועים. אז ישבנו לעשות להם סרטון. תראו איזה מגילים, בוא נעשה משהו כזה. הייתה את זאת שאין לה גבולות. מה לאחר הזה? קופצים, כולם כאילו מתעצבנים? אתה דעת לה שאף אחד לא הבין מה הוא רוצה? תרשום. אז נתנו לו לרשום רעיונות של אחרים. כן, זה לא ממש עזר. אז חיפשנו ביוטיוב קטעים של רז. אבל זה כל מה שמצאנו. ואז סוף סוף היה לנו רעיון. תארגן לנו פיצה, ניקח אותו משם. פיצה, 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 פיצה. פיצה. אין גבינה, מטריות עגבניה. ארגנתי לנו פיצה! עם בצל, עם גבינה, מטריות עגבניה. הפיצה הרדימה אותנו, אז קראנו לשחקני חיזוק. אהלן, וואצה, אהלן. מה האחרונה שמאפיינת את רז? חוסר אחריות. רז יודע להירדם בכל מקום. אתם הזוג הכי נהנה ביקום, אני ממש ממש אוהב אתכם. לא משנה אם יש לו במבות בתוך האוזניים. עוד משהו ממש מיוחד אצלך זה הקפות רגליים שלך. לא משנה בבית של מי הוא נמצא, רז יודע לישון כמו תינוק עם מגודל. זה סרט מביך, רוצים לראות סרט מביך? כמובן. רז חמוד, היום אתה מתחיל פרק חדש בחייך. הפרק הקודם ניתן ונשלם. פרק של הקמת תא משפחתי, פרק של אחריות. למה אתה מביא? של סובלנות. הלכון! של אהדה. יחד עם עדי החמודה והמתוקה. שיהיה לכם הרבה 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 מזל טוב. כל מה שתעשו תצליחו, ותמיד נהיה בשבילכם בכל מקום שתרצו אותנו. אוהב אותך אבא. רז, אחרי החתונה, 6 בבוקר, תבוא לערבב מלט. אידיאט! אתה הורס הכל חביבי, אתה הורס הכל. רז, שתמיד שמח ומשמח, ועדי, הרגישה והמרגשת, אני מאחלת לכם. המון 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 מזל טוב. והמון ילדים, שיהיו לי עוד נכדים. אוהבת אתכם המון המון המון. מרינה, את חושבת שצריך להביך את עדי בסרט חתונה? עדי, ילדתי האהובה, אנחנו שומעים פה שירים שלך מגיל 7 כיתה ב'. תודה על כל מה שלי נתת. שרת שירים של חברות והודיה ונתינה. חברו שניים. יש לנו פה את רז. בן אדם שמלא בכל טוב. הנה עדי טובה. ביחד אנחנו מאחלים לכם הרבה אהבה ושמחה. יש לסרט הזה גם שהוא יושב פה והוא מנקל את הרגליים עם הגבול. יש הרגליים שפועל לו, של איזה אונס. It's all so quiet. Oh boy.
so peaceful until you fall in love. Simple, the sky up above. Simple is caving in. אז מה זה היה הפין הזה? אוי ובוי! זה עצם יצא החוצה. באמת אמרת שיעור עד החדם. רז, אבל לא לסדין, איך זה? בני! לך מתקרר! סג סג סג. באופן טבעי, החיבור שביניכם יוצר פה איזה פיצוץ של שמחה, חום ואהבה, ומפיצים אותו לכל העולם.